אין לנו ראש חודש, בשבת הזאת לא מכריזים את החודש הזה. אין, מה תכריז? מה תכריז חודש תשרי? אין ראש חודש, אין. אומרים בראש השנה את מוסף ראש החודש הזה, בכסד יום חגנו, סתום את הפה. שקט, לא אומרים כלום. אומרים את מוספי יום הזיכרון, אז למה? מוספי בפנים מוחבא גם ראש השנה. אבל אין אזכרה, שום פנים באופן לא. אסור, אוקיי? מה פתאום בחר הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעל עד באלף בתשרי להיות ראש השנה? תראו, כל החגים שלנו כמעט בתתוו. גם סוכות תתוו, גם פסח תתוו. חג השבועות וו סיוון, כי זה התאריך של מתן תורה. כל אחד לפי תאריכים. זה תאריך של יציאת מצרים, כל אחד יש לו תאריך. מה, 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 מה קרה פה? ראש השנה, אלף תשרי, תגיד לי בן אדם, אני לא מבין מה הסיבה. תעשה איזה תאריך אחר, מה יש באלף בתשרי? העולם נברא בכ"ה באלול, כפי שיטה אחת. כ"ה באלול יוצא שביום א' תשרי זה יום בריאת האדם הראשון. א' תשרי זה בריאת האדם הראשון. לפני שהאדם הראשון הגיע, בורא עולם היה מלך? תמיד היה מלך, אבל מלך ולא עם. על מי הוא מלך? אין מלך בלא עם. זאת אומרת, באותו יום הייתה המלכה של אדם הראשון שהמליך את הקדוש ברוך הוא עליו. זה טקס ההמלכה הראשון שהיה עלי אדמות. אנחנו רבותיי בראש השנה חוזרים על טקס ההמלכה הזה ואומרים לקדוש ברוך הוא ישתבח שמך ויתעלה לעד. אנחנו ממשיכים את ההמלכה הזאת. זה לא המשך רגיל, פשוט, יאללה הוא מלך, השם מלך, השם מלך. לא, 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 לא. כל שנה ושנה אני מזכיר לעצמי מי הוא המלך. בכל שנה ושנה אני מחזק את ליבי להבין, רבותיי תדעו לכם, העולם הזה מתעתע בבני האדם. האדם מגיע לרמה שהוא חושב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. אדם הופך להיות, רבותיי, עובד עבודה זרה. אלוהינו למעשה ידינו. אלוהינו למעשה ידינו. רבותיי, ולא נאמר עוד, ולמה נחדל, רבותיי, האדם הופך להיות עובד עבודה זרה, הוא מאמין במעשה ידם. אני עשיתי, אני. ראש השנה בא להזכיר לך, אח שלי, יש מלך העולם, יש כאן בעל הבית, אין עוד מלבדו. וזה היום, תחילת מעשיך. זה לא יום שהיה פעם, זה חוזר על עצמו מדי שנה בשנה. ועכשיו התור שלך, הזמן שלך להמליך את המלך עליך. רבותיי, יש תקיעה בהתחלה ותקיעה בסוף. התקיעה זה כל פשוט. מה שנקרא, יש הזעקות עולות ויורדות בר מינן שיש על מלחמה, זה אומר להיכנס, ויש כל אחד ישר, זה הרגעה, תחזרו לה, תחזרו לשגרה. אומרת התורה, תקשיב טוב, דו, הרגעה, ולך! אבל דיר בלק, דו, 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 מה קרה עכשיו? משפט. אבל אל תישאר שם, אסור להישאר לעולם, רבותיי, תקוע בתוך העירה, תמיד תחזור לאהבה, דו, הרגע, תרגע, תרגע, המלך זה אבא שלך. הבנתם איך זה עובד? זה מטורף. יש כאן סדר מופתי, פעם חשבתי על זה, אמרתי את זה בשיעורים, חשבתי על זה, בסייעתא דשמיא ככה חשבתי, זה אמיתי לחלוטין. זה היום. מצד אחד שמחה גדולה, אוכלים, שותים, אנחנו תוקעים תרועה גדולה בסוף התפילה, סוף התפילה אחרי 100 קולות, יאללה, לפי התורה רבותיי, אתם יודעים כמה קולות צריך לשמוע בראש השנה? 9. מ-9 נהיה 30, מ-30 60, מ-60 90, מ-90 לא תוסיף 10 בסוף, ואחר כך, רגע, רגע, תוסיף 1, 101, מיכאל. בואי נמסכן, ההוא נגמר לו האוויר, נחנק לו, תרועתו נהיה אדום, מה זה? זה תרועה גדולה. למה זה? לערבב את השטן. ואני, כמה פעמים אתם מערבבים אותו? זה יצא מדי מתוק התה, כמה אתה מערבב? לא. בהתחלה זה ערבוב אחד שלא יבוא לקטרק. לערבב את השטן שלא יבוא לקטרק בדין. ערבוב שני, זה עכשיו הוא רוצה לבוא לקטרק, להגיד, מה הוא רוצה להגיד לקשור? ראית, התפללו, צעקו, וואלה, הולכים לאכול, תראה איזה סטייקים, מה הוא בכלל מוצא נפנף בחצר? זה יום הדין זה? תראה לו כפה אחת לתוך הראש שלו. עושים לו טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. קבל שחרחורת ועוזב אותנו. זאת אומרת, רבותיי, ביום הזה יש דברים שהם ממש אבסורדים אחד לשני. אבל זה היום. זה היום. וראש השנה, רבותיי, זה ראש. אתם יודעים, כשהראש הוא ראש לכל האיברים כולם. אם אדם בר מינן יש לך שחרחורת,
הוא גם לא יכול ללכת, גם הרגליים לא עובדות. הוא ייפול. הוא לא יכול לגעת בכלום. אבל זה כשיש חרחורת בראש, כל הגוף לא עובד. כשהראש מאוזן, כל הגוף תקין. צריכים לדעת, רבותיי, אם הראש שלנו יהיה טוב, אם ראש השנה יהיה חזק, אם התפילות שלנו תהיינה אמיתיות, שיצאו מקרב הלב באמת להמליך את השם עלינו, לא להיות שקרנים, אני בא להתפלל כדי שייתן לי פרנסה. הלו, אני בא להתפלל, ריבונו של עולם, אני רוצה להמליך אותך, אני באמת מתחנן לרגע הזה, שתמלוך אתה השם לבדיך עליי, שאני אראה בעולם שכולם יכירו וידעו. אנחנו אומרים את זה, עלינו לשבח בתוך תפילת 18, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל בארץ שווה כל לשון. לא יהיה בעולם מישהו שלא מכיר את השם, שלא עובד את השם. היום שלח לי מישהו הודעה, תקשיבו טוב, קדוש ברוך הוא היום בעולם התחיל לעשות קצת מאומות, להזכיר לאנשים שהוא נמצא. ותמלוך אתה השם לבדיך, מישהו פה כיוון בתפילות. אומר לי, ברצות הברית, במדבר נבדה, עשו שם משיבת חשק. מה זה המסיבה? 70,000 איש נסעו לשם, עשו פסל גדול ענק, הדליקו אותו באש ורוקדים סביבו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה כשכו לזכות את ישראל. אתם יודעים מה עשה? הוריד להם כמות גשם של 3 חודשים ב4 שעות. אתם יודעים מה זה? נהיה שם שיטפונות, אנשים לא יכולים לחזור הביתה, 70,000 איש. דיברו עם הרשויות, אמרו להם, רק עוד שבוע אולי תצליחו לחזור הביתה, לכן תשמרו את האוכל ותאכלו שלא תמותו. יש כאן בעל הבית, פסלים, אש, מה אתה רוצה לעשות פה, מולך? שנייה אחת, רבותיי, הוא פותח את הברז, אומר, תן להם קצת להתרחץ. תחבל להם את הפסל הזה מהאש שלו ותן להם להבין שיש כאן בעל הבית. רבותיי, הדור שלנו זה דור שהרב נאמר צדיק באמונתו יחיה, בא חבקוק במידן על אחת. זה דור של אמונה. תדעו לכם, ברור עולם עושה סדר בעולם. עכשיו זה סדר עולמי חדש במשמעות של הבורא, לא במשמעות של המשוגעים. יש פה סדר, יש כאן בעל הבית שמראה שמלכותו בכל משלה. יש כאלה חושבים, מלכותו בכל, משלה, משלה. לא רע שלי. מלכותו בכל, משלה. המלכות שלו מושלת בכל. בארץ, בחוץ לארץ, למעלה, למטה. כמו שכשהוא יראה לפרעו, שהשם שולט בחיי האדם, שולט ברמסים הקטנים ביותר, אצבע האלוהים יראו כינים המשוגעים האלה. הכל זה מראה להם חיי האדם, הכל תלוי במאמרו של מי שאמר בעיה העולם. אותה, אני אומר, הגישה צריכה להיות לבוא לראש השנה, נכון. נכון, חייבים יראה. היראה זה דבר שהוא מחויב במציאות. אבל איזה סוג של יראה? לא איזה יראה שמצמיתה אותי. אתם יודעים שכתוב בהלכה כשעושים כפרות, עוד מעט מגיע יום הכיפורים, לפני כיפור עושים כפרות, אז כתוב שכשעושים כפרות, בזמנו היו עושים כפרות עם עופות, היום פחות, יותר עם כסף, אז היו עושים כפרות עם עופות והיו שוחטים, עובדים כל הלילה לשחוט את העופות. אז אנשים היו עומדים בתור לשחוט את העוף, מחזיקים את העוף מסכן, הרגליים ככה, הרגליים שלו ביד שלהם והראש שלו למטה. עכשיו בינתיים הם עומדים ליד השוחט והעוף, העוף רואה איך שוחטים את העוף השני. צריך לדעת שיש בזה איסור. זה אסור, צער בעלי חיים דאורייתא. עוף שרואה ששוחטים את חבר שלו הוא בפחד גדול. אל תחשבו שלא מבין, כך כתוב הלכה, אסור. חייבים לברוח לצד שלא יראה. דבר שני, יש פה בעיה גם של טרפה, של צמקה הריאה. מרוב פחד מצטמקת לו הריאה וזה נהיה טרף. לך מכאן. זוז הצידה. יש פחד לעוף, מסכן, לא מספיק שמת עליו את כל העוונות שלך, שיגעת אותו כל היום, עכשיו אתה עושה ככה? זה צמקה הריאה, זה דבר חמור, אז זה גם צער בעלי חיים, אז תלך הצידה. רבותיי, צריכים לדעת, פחד זה דבר טוב, אבל לא סוג של פחד של צמתה הריאה, שאתה נצמת ואתה לא יכול לזוז. כאלה עובדי השם רוצה הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מחפש אנשים, עבמים, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ומרוב כל, פרשה קודמת, כל הקללות. זה לא שלא עבדת, עבדת, אבל בשמחה. אז כשאנחנו אומר שיעבוד את האויבים שלו בר מינן בעירום וחסר כבר. למה לא שמחת במעשה המצווה? אתה יודע למה לא שמחת במלכות השם?
תראו לעצמכם רבותי, אחד בא לטקס המלכה של המלך, וכל הטקס המלכה עומד פרצוף אחר. מה המלך מרגיש? הוא לא שמח במלכות שלי. ישמחו במלכותך, תשמח. אבל מצד שני יש פה פחד. אח שלי, כשאתה תבין, הסוג של הפחד שלך זה לא פחד שצריך לצמות אותך. זה סוג של פחד של יראה כזאת לפניו נעבור בדירה בפחד. זה סוג של פחד של יראת הרוממות, כמה גדול אתה השם, אני ירא ממך. כמה גדול אתה השם, אבינו מלכנו, אתה אבא שלי ואתה גם המלך שלי, וזה לא סותר. אהבה גדולה ויראה גדולה מהמלך. זו שלמות. לא יודע אם סיפרתי את זה פה, אני חושב שסיפרתי בבית כנסת, סיפרתי כמה מקומות עוד דרך, וזוכר, סיפרתי את זה פה, ואני אספר עוד פעם, גם אם סיפרתי, אני אספר עוד פעם. היה השר שלום איבל, זה עליו השלום, כשהוא היה ילד קטן, אז אבא שלו היה צריך לקחת אותו לתלמוד תורה ללמוד, אבל לא היה לו כסף לקחת אותו ללמוד בתלמוד תורה. אז מה הוא עשה? אמר לבן שלו, תשמע, תלמוד תורה מתחיל ללמוד בשבע וחצי בבוקר, ממחר בוקר אתה קם בשבע, שבע וחצי, אתה אוכל, אנחנו מתפללים באותו שעות של הבית ספר, אותו דבר כאילו אתה בית ספר, אני האבא, אני הרבה. קיצור, קיר אותו בבוקר, נתן לו לאכול, התפלל איתו, לימד אותו תורה. עכשיו אתם יודעים, ילד קטן מתחיל ללמוד, הוא בדיוק רוצה ללמוד, אז הוא מקבל מאבא שלו סתירות. אבא, אבא! אל תגיד לי אבא. שמעת? אל תגיד לי אבא! עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני הרבה. עוד פעם הוא עושה טעות, עוד פעם צ'פחה, פו! אבא! אמרתי לך, אני לא אבא, אני הרבה. אתה לא מבין? ככה כל יום, עוד יום ועוד יום, כל פעם מקבל עוד שבחה ועוד שבחה, אבא, אבא, רבי, אבא, רבי. קיצור, אבל אחרי הצהריים, האבא היה מתנהג עם הילד כמו אבא, אבא אוהב, צחק איתו, אוכל איתו, מאכיל אותו, הכל, כל מה שצריך. בלילה היה נותן לו לאכול ארוחת ערב, יושב איתו ליד המיטה, הוא מספר לו סיפור, וקורא לו קריאת שמע על המיטה. לילה אחד, ככה לפני השינה, אומר לאבא שלו, אבא, אומר לו, כן. תגיד לי, אבא, אתה עכשיו אבא או רבי? אמר לו, אני אבא. אמר לו, אבא, אתה יכול לדבר עם הרבי שיפסיק פוצץ אותי? יכול לדבר איתו שיפסיק להרביץ לי. אתם מבינים? אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא אבינו, מלכנו, אבא, אתה יכול לדבר עם המלך שלא יפוצץ אותנו? אתה יכול. ובמילים אחרות אתה פונה אליו, שהוא. רבותיי, יש קשר חזק מאוד בין אבא לבן. קשר חזק מאוד. גם במקום שלא קראם בנים, בסופו קראה בנים, איך כתוב שם? והיה במקום אשר יאמר להם. איך כתוב שם? איך כתוב שם? והיה במקום אשר יאמר. יאמר להם בני אל חי. לא משנה, יש את ההתחלה של הפסוק. צריך לדעת, כל המציאות שלנו, רבותיי, זה חיבור אחד גדול עם בורא עולם. כל השנה בנויה על חיבור עם בורא עולם. כל המצוות, צוות. אבל אדמור מקוצק אומר, אל תהיו כעבדים ומשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא הבו כעבדים ומשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ויהי ברוך השמיים עליכם. פרס, הוא אומר, זה חצי. כשאדם רוצה תמורה, זה רק חצי. זה מלשון אכילת פרס, זה חצי. מה זה מצווה? מלשון צוותא. התחברת עם המלך. אין שכר יותר גדול מחיבור עם המלך. וזה היום. זה ראש השנה. וזה, רבותיי, עיקר העבודה שצריכים להבין. העיקר, העיקרים של העבודה שלנו, רבותיי, להבין שאנחנו מתחברים למי שאמר והיה העולם. אני, הוא, הוא, אני, שמי בקרבו. שמו של הקדוש ברוך הוא עלינו, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, אל תניחנו השם אלוקנו, אלוקנו בושנו ובעשינו. הכל זה מדבר על עניין של אחדות עם ישראל והקדוש ברוך הוא. אתה אחד ושמך אחד ומחמך ישראל גוי אחד. אין. איך אמר הקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו שנפל כבשן האש? אתם יודעים מה אמר? כתוב שעל יורקי מוסר הברד ביקש מהקדוש ברוך הוא ללכת ולהציל את אברהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יחיד בעולמו ואני יחיד בעולמי. נאה ליחיד להציל את היחיד. אתם שומעים מה שזה? נאה ליחיד להציל את היחיד. חשוב שזה נגמר באברהם? ממש לא. הוא יחיד בעולמו ואנחנו יחידים בעולמנו. כולם שונאים אותנו. כולם מרחיקים אותנו. כולם מתעבים אותנו. גם אלה שאומרים כביכול שלא, הם הכי מסוכנים, זה בקרבו ישימו בו. אף אחד, רבותיי. יש שיר. אתם מכירים אותו. עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד.
תקשיבו טוב למילים. לעם יחיד, בלעדך לא אין ידיד. מי שחושב שיש לנו ידידים, בולבל בשכל שלו. אין לנו ידידים. חסד לאומים חטאת. אמר רבי יוחנן, חסד לאומים חטאת. מה ידכתיב חסד לאומים חטאת? כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. כל חסד שהם עושים, עושים רק לעצמם. זאת אומרת, שזה במה שנקרא בכדאיות. הוא עושה את זה רק בגלל אינטרס. עוד אומר רבי יוחנן, מוסיף, מהי חסד לאומים חטאת? כל חסד שעושים חטאו להם. שמעתם? כל חסד שעושים עם ישראל חטאו להם, למה השם יודע מה הכוונה מאחרי הדברים, איזה דברים נוראים הם מתכוונים. צריכים לדעת, רבותיי, אין לנו חברים. אין לך חברים בעולם. יש רק מישהו אחד שהוא חבר שלך, שהוא אוהב אותך. ידיד נפש, אב הרחמן. ידיד נפש, אב הרחמן. ידיד נפש, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נקרא ידיד שלנו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אומר בחולין, מה לידידי בביתי? בעולם קורא לאדם ידידי. הוא קורא לנו ידידים שלו. הוא קורא לנו בני ישראל עם קרובו. הוא קורא לנו בנים. איך הזוהר הקדוש אומר? פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שרושי נמנטל. אומר הזוהר הקדוש, לא זז מחבבן. עד שקראן אחותי, רעייתי, לא זז מחבבן, תמתי. מה זה הביטויים האלה? איזה ביטויים השם קורא לנו? באיזה ביטויים של חיבה ואהבה? מטורף! מה אנחנו מחזירים לו? מה אנחנו מחזירים לאבא הגדול הזה? אני תמיד אומר, ראש השנה אנשים באים עם רשימה של מקולת. תן לי זה, תן לי זה. אח שלי, קודם כל תודה רבה על שנה שעברה. חיית שנה שלמה, קיבלו את התפילה שלך ראש שנה שעברה. קיבלו את התפילה שברוב כיפור. נחתמת לחיים, ברוך השם, הנה חיים כולכם היום, ויוסף לכם עוד חיים על חייכם. אבל תגיד לי, בן אדם, לא מגיע תודה? כמה כאלה שהיו ואינם? כמה כאלה שהיו לפרנסה גדולה לפני השנה הזאת והשנה הזאת אין להם? כמה היו להם ילדים ובר מינן כבר שם יצילנו מה קרה להם השנה? כמה היו בריאים שנה שעברה והשנה כבר לא? ואתה ברוך השם, תודה! אבל אתה, איפה התודה הזאת? איפה הגילוי האהבה הגדול הזה? יש סרטון של הרב יוסף כהן, הרב של חסדי נעמי, שמשלח לו רפואה שלמה, יוסף כהן בן ויקטוריה. אז סיפר לי הבן שלי, אני לא ראיתי, אז הוא סיפר, ראיתי קטע קטן שם, אז הוא סיפר שבר מינן הוא נמצא, הוא חולה כליות והוא לא יכול כלום, אסור לו לשתות כלום, אסור לו לשתות, איזה צער שלא נדע. אז הוא אמר, שהוא אמר לרופא, רוצה לשתות קצת סודה. הוא אומר לו, חמודי, מה שאתה מצליח להוציא בשירותים חוץ מכבודכם זה מה שתוכל להכניס, ולא יוצא לו כלום, אז אסור לו לשתות. אז הוא בוכה ואומר, אנשים מברכים אשר יצר במרוצה. או שזה. הוא אומר, אני מוכן לעשות מסיבה עם זמרים ונגנים ואוכל, ומה שאתם רוצים רק לברך פעם אחת אשר יצר. שיצא פעם אחת להתפנות. הוא מוכן להביא זמרים ונגנים ואוכל על פעם אחת אשר יצר. היה אומר, כמנומני זה היה הרב כהנמן, הרב של פונוביץ', הוא היה אומר, אם אדם היה מבין כמה ניסים נעשים איתו כשהוא יוצא להתפנות, כל פעם שיוצא משירותים, צריך לשלוח מברק הביתה, ברוך השם, אני בסדר, יצאתי שלם. אנחנו לא מבינים את הניסים, אנחנו לא יודעים על מה להודות, הכל נראה לנו טבעי, הכל נראה לנו פשוט, מה זאת אומרת? אמרתי לכם, רבותיי, אדם בריא זה נס. אמרתי, הרב שטיינמן פעם היה אצל הרופא, הוא היה כבר בגיל למעלה מגיל 100, הוא הגיע לרופא, הוא בודק אותו, סוכר בשמיים, קולסטרול בשמיים, אין משהו שעובד שם, והבן אדם הולך, בן 100 הולך, מקבל קהל, לומד, מה זה? הוא אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע, אתה חי בנס. אז הרב, מי שמכיר את החיר של הרב שטיינמן, עושה לו, גם אתה חי בנס. מה אתה חושב שאתה לא חי בנס? כאילו, אתם מבינים, הוא חי בנס. מה איתך? כל שני שאתה נושם זה נס, אבל אנחנו מרגישים שהכל, הלו, הכל נס. עץ מזזה, נס. נשמת, נס. שמעת באוזן, נס. הכל נס. רק מה? התרגלנו. התרגלנו שהכל פשוט ככה זה. ושמשהו לא הולך, אז זה לא מובן. כשמשהו הולך, זה לא מובן. כשמשהו לא הולך, רבותיי,
אם אדם היה רואה את הקטרוגים שיש עליו, בר מינן, אם אדם היה רואה את אותם מקטרגים שנעשו, את אותם מחלכי חבלה שנעשו מהאבונות שלו, אדם הזה היה מתכווץ, והקדוש ברוך הוא מזיז את כולם. והקדוש ברוך הוא המלאך, כמו שכותב הרמ"ק בספרו תומר דבורה, המלאך שנברא מהאבון של האדם, רבותיי, זה מלאך, הוא רוצה מזון, המזון שלו זה מזון רוחני. מי ייתן לו מזון? הוא ייסע ליש, לאושר רעד, איפה ילך? הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, תזון אותי. תזון אותך? לך מפה. אומר הרמ"ק, יכל להגיד לו, לך מפה, אינני זן משחיתים. אני זן משחיתים נראה לך? מה זה פה? ג'לג'וליה? לך! מה זה נראה לך פה? ג'ינין? מה אני זן משחיתים? לך! מה היה צריך לומר לו, אומר הרמ"ק, לך לזה שיצר אותך, במקרה הזה זה אנחנו, ותגידו שייתן לך אוכל. רבותיי, מי שחושב שלראות מלאך חבלה זו בדיחה, שימחק את החיוך מהפנים שלו מהר מאוד. מאוד מהר. לראות מלאך חבלה פעם אחת, פעם אחת, זה מספיק. רבותיי, אם אדם היה לו יכולת בעין לראות פעם אחת מלאך חבלה, אומר הגר"א שמאותו הפחד יכל למות 1,000,000 פעמים. זאת אומרת, 1,000,000 פעם אתה יכול למות. זאת אומרת, מתעורר, מת, מתעורר, מת. כל פעם עושים לך חשמל, אתה מתעורר, עוד פעם מת. 1,000,000 פעמים. דוד המלך, סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים, דוד המלך לא פחד מאף אחד. לא מגוליית. אם אנחנו היינו רואים מגוליית, היינו לוקחים מטוס ובורחים מהארץ. אל תבינו, רבותיי, זה לא בדיחה, זה מפלצת. יש לו בכל יד 6 אצבעות. אתם יודעים מה זה? רק לראות את היד שלו זה פחד. ואיזה גודל. הבן אדם היה גובה אימתני. 6 אמות וזרת. ענק! הוא בא לחנות ואומר, תביא 6 קולה. הוא מסתכל, יא וולדי, מה שמו, זה כמו שד. 6 אצבעות יש לו. גם ברגליים, גם בידיים. כולו מצחת נחושת ועטוב בקשקשים. מי יכול מולו? דוד המלך מפחד ממנו ומוריד אותו. אריה ושני גורים, דוד המלך הוריד. דוב ושני גורים, הוריד. לא מפחד מאף אחד. דוד המלך, רבותיי, זה אדם שחוץ מהבורא לא ראה אף אחד בעיניים. אין אצלו מושג של פחד. אין. אבל דוד המלך, רבותיי, פעם אחת שראה מלאך חבלה. לא הרבה. אצל דוד המלך כתוב, והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו. שואלים חז"ל, מה קרה לדוד שפתאום לא נהיה לו חם? הוא היה מבוגר, זה נכון. אומרים חז"ל, שני פירושים. אחד, בגלל שקרעת כנף שאול, כנף בגדו של שאול, אתה זלזלת בבגד, קרעת את הבגד של המלך, אז גם אתה לא תהנה מהבגדים, שהבגדים לא יחממו אותך. פירוש שני, למה דוד המלך היה רועד וקר לו כל ימי חייו מאז זקנותו? אומרים חז"ל שדוד המלך מנה את ישראל. אתם יודעים, אסור לספור את ישראל, והוא ספר את ישראל. ועל זה הוא קיבל עונש, שבא לו הקדוש ברוך הוא ושאל אותו, מה אתה רוצה שאני אעניש אותך על מה שעשית, שמנית את ישראל? או שתהיה מגפה בעם ישראל, חלילה בר מינן על שונאי ישראל, או שאני אכה אותך. דוד המלך הסכים למגפה. כשהוא יצא החוצה, הוא ראה את מלאך השם שידו נטויה על ירושלים. אתם יודעים שראה את המלאך חבלה הזה, מרוב פחד הוא התחיל לרעוד, ועם הרעידה הזאת הוא נשאר עד שהוא מת. עד יומו האחרון. בגדים לא חיממו אותו. קור בכל גופו. אם דוד המלך, רבותיי, שהיה משיח השם, והיה אחד שלא פוחד, בלי קשר, מה אנחנו נאמר? ודוד המלך אומר, מבחדך סמר בשרי. ממשפטיך יראתי. אז כמה אנחנו צריכים להגיע למצב, רבותיי, של באמת יראה נכונה, אבל לא יראה שצומטת אותי, לא יראה שמשתקת, אלא יראה כזאת, רבותיי, שאני מבין, בואי נה, יש כאן משפט, יש כאן אבא רחום וחנון אוהב, מצד אחד מעביר ראשון ראשון, ומצד שני כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרני ותרון בני מאב, אין ויתורים, יש סליחה מחילה וכפרה. כן, אם האדם עושה תשובה, אם האדם מתקרב לשם, אם האדם באמת ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו ואומר, ריבונו של עולם, ממד היום אתה לא מלכת עליי, ומלך עליי מלך זקן וכסיל, שזה היצר הרע. יש שני מלכים, יש מלך זקן וכסיל ויש מלך מלכי המלכים, להבדיל, כן?
זה או יצרי או יוצרי, זה אתה תחליט מי המלך שלך, מי הוא המוליך, מי המוציא ומי המביא. אנחנו רבותיי תקועים עם הרגשה של עולם הזה. המחשבות שלנו נתונים לעולם הזה. רוב ככל המוחות עסוקים בעולם הזה. אפילו בראש השנה. כמה פרנסה, כמה לא פרנסה, זה המחשבה. תדע לך שבראש השנה דנים אותך גם על הרוחניות שלך. כמה יראת שמיים, כמה סייעתא דשמיא יהיה לך בעבודת השם, בלימוד התורה, בחינוך הילדים, בכל הדברים שמסביב. כסף, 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 כאילו זה כל מה שעשה לנו את החיים טובים. האם כל האנשים שיש להם כסף הם אנשים מאושרים? התנא אומר שזה הפוך, ואנחנו רואים את זה גם בלי התנא. יש להם הרבה נכסים, הרבה דאגה. אני מחפש את המאושרים מזכוכית מגדלת. אני עדיין לא מצאתי אותם. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שראש השנה זה יום, זה היום תחילת מעשיך. כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, אני פותח דף חדש, תחילת מעשיך. מה היה מת? בואו נתחיל מההתחלה. אתם מוכנים? מי לא יהיה מוכן? אבל יש לזה תנאי. אתה יודע מה התנאי? תקבל על עצמך להיות ירא שמיים. זה תלוי בקבלה, תקבל עד מחר. רבותיי, אם אין לאדם יראת שמיים, זה אין כלום. אדם שאין לו יראת שמיים, אין לו כלום. אני אשאל אתכם שאלה. אם אין לאדם יראת שמיים, זה הרי העיקר חסר מן הספר. אם יש כאן ספר תורה, אני מביא לכם עכשיו ספר תורה, כל מי שיפתח אותו, כל סופר, כל רב, כל תלמיד חכם, בשנייה יזהה שאין ספר תורה כזה. יהיו כאלה אפילו שיביאו ויוציאו לעז שזה ספר תורה שעבר במכונת הדפסה. לא יכול להיות כזה דבר. זה הדפסה. כל כך מדויק, כל כך יפה, לא יכול להיות. אבל בן אדם כתב אותו. בן אדם כישרוני ברמות שאין דברים כאלה. אתה רואה את הספר, אתה מתעלף. אין דברים כאלה. ממש. סימטרי. כל מי שבדק את הספר, בין אם זה בחסרות ויתרות, לא חסר ולא יתר. כל מי שבדק את הספר בצורת האותיות, הכל מצוין. כל מי שבדק אפילו את התגים של הספר תורה, בדק, חיה, שעטנז, גץ, מעולה. הכל טוב. הכל מוקף, גביל, כל ההלכות שאתם רוצים. מסורתת כהלכתו, הכל טוב. ובכל זאת, רבותיי, אני אבוא ואומר לכם, אחרי כל הרבנים שבדקו, חבר'ה, הספר תורה הזה פסול. אסור לברך עליו, אסור לקרוא בו. אתה מוציא לעז. תראה איזה ספר, מה אתה השתגעת, זה הכי הקשר שראינו. מי שיכול להגיד לי איך זה יכול להיות? הכי פשוט בעולם. הסופר התחיל לכתוב את הספר, ולא אמר, הרי אני כותב ספר תורה לשם קדושתו. כל שם השם שהסופר כותב חייב לקדש אותו, להגיד, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו ולכתוב. אם הוא לא עשה את זה, הספר תורה הזה שהיא הכי יפה בעולם, והכי, כל ההלכות יש, חוץ מזה, פסול. העיקר חסר מן הספר. נכון, יש ספר תורה, אבל העיקר להכניס בו נשמה, גוף יש פה, אין נשמה. לא הכנסת את הכוונה של שם השם. הוא לא קידש את הספר. חסר בך את העיקר. הגמרא אומרת, אתה יודע למה דומה מכריז רבה. מה מסכת בשבת? חבל על דלת לדרתרעה, דרתה ותרעה לדרתי אביד. אתם מה הפירוש? אומר התורה זה שער, שער להיכנס דרכו ליראת שמיים. זה דלת. היה איזה הומלס אחד, תשמעו סיפור, הומלס, יושן על ספסלים, יושן בגינות, יושן על דשא, בין עוד דשא ירביסי לי, אני נכון תנעלה לי. יום אחד ההומלס הזה מזמין את כל החברים שלו, חבר'ה אתם חייבים להגיע היום, אני עושה חנוכת בית. מה אתה עושה? חנוכת ספסל? חנוכת בית. מה אתה חנוכת ספסל, דדשא, מה? תבואו, חנוכת בית. טוב. רבותיי, הוא עושה חנוכת בית, כולם מגיעים, מה הם רואים? באמצע הרחוב הוא הזמין חברת פלדלת, שמו לו משקוף עם דלת. הוא קבע מזוזה, ובאיך לקבוע מזוזה, צריך לקבוע לו את המוח, צריך לקבוע לו. תגיד, מה אתה עושה? קניתי דלת. יש לו דלת, דלת לו בית. הוא פתח ונכנס, אמר, השתבח שבוע לעד, שהחיינו, קיימנו והגיענו לזמן הזה. צריך לשים לו גם גג בשביל שיהיה גם גג לילד המפגר. להוסיף לו על הדלת. הלו, זה לא כלום. דלת בלי בית זה כלום. חבל על דלת לדרתה, אומר רבא. חבל שאין לו בית,
הוא קונה דלת. תורה בלי יראת שמיים? הגמרא אומרת, יראת השם יוצרו אין אילו לא. יראת השם יוצרו, זה העיקר, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו לאוצר של יראת שמיים בלבד. איך קונים יראת שמיים? תגידו לי אתם. במקולת, בבית מרקחת, כדורי ויטמין, יראת שמיים, אולי יש באיזה מקום. אבל יראת שמיים לא קונים באף מקום. יראת שמיים צריכים ללמוד מוסר, צריך להקשיב, לשמוע. שמעו ותחי נפשכם, להקשיב, רבותיי, ולהפנים דברים, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, לאט לאט, לאט לאט, רבותיי, טיפה ועוד טיפה, ונהיה חור, ונהיה חור, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, פיתחו לי פתח כי פיתחו של מחט, נהיה חור, ואני כבר אפתח לכם. ואז אתה רואה, רבותיי, אנשים שהיו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, תחווה קשת. אין קשר בינם לבין יהדות, אין קשר בינם לבין בורא עולם, אין קשר מקרי אפילו לא. ולא יכול להיות שאחד כזה לכאורה לפי שכל יחזור בתשובה. פתאום את רואה אותו בעל תשובה, אין דברים כאלה. מה ההיגיון? אין היגיון. אני אומר לכם, תמיד אני אומר, כשאני רואה בעלי תשובה, אני אומר, ריבונו של עולם, אין נס בעולם יותר גדול מזה. אין יותר נס מזה. אדם שהיה כשתוב בתאבות זרוק כזה בשאול תחתית, ועלה לכאלה גבהים, זה לא הגיוני. רבותיי, זה לא הגיוני, אין בזה שכל. קעקועים, נשים, צמים, נטף, שחלת, חלבנה. הוא החמיר, עשה 13 סמנים לקטורת, לא 11. מה הוא לא עשה בחיים שלו? מסיבות טבע, מסיבות חשק, מסיבות נשק, מסיבות... מה הוא לא עשה המדרוב הזה? ופתאום אתה רואה פה איזה תלמיד חכם, יושב ועמל, יושב ועוסק בתורה, מתעסק בהלכות, מה, תגיד לי, מה זה, איך זה יכול להיות? מה ההיגיון? הוא לא גמר כיתה א', הוא הרביץ למורה. זה יישב ללמוד, הוא לא ישב שעה בשיעור, איך יכול להיות? אין בזה גם. אדם לפעמים אומר, אני לא יכול לחזור בתשובה. אין מצב שאני אחזור בתשובה. איפה? תסתכל לך, אני נראה. נראה, אתה נראה? מי אתה בכלל? אתה היית מאמין שחזקיה, המלך, הבן שלו, מנשה, יכול לחזור בתשובה? אדם שחטא בעבודה זרה ברמות שאי אפשר לתאר וכתיא את כל עם ישראל? אתה היית מאמין לדבר כזה? אנשים, רבותיי, שהיו פושעים, שעשו מעשים שלא יתכנו בשכל, לא, אתה לא יכול לקבל את זה במוח שלך. ועשו תשובה, ולא רק שמנשה חזר בתשובה וקיבל אותו הקדוש ברוך הוא, אלא אומר הזוהר שהוא יושב בראש ישיבה של בעלי תשובה בשמיים. מי יושב בראש? מנשה. הוא ראש לבעלי תשובה. אדם יכול לבוא לומר, אני לא יכול להתקבל בתשובה? זה תשובות של יצר הרע. אתה יודע למה? אני אסביר לכם גם למה האדם לא מאמין שאני יכול לעשות תשובה. אני אגיד לכם למה. האדם חושב, חטאתי כל כך הרבה. מי ימחל לי על כל זה? אתה צודק. אם אתה חושב בשכל של בשר ואדם כמו שלך, באמת אי אפשר למחול. ולא רוצה להגיד לך אפילו את זה על עצמך. נשאל אותך יותר מזה. יותר מזה אני אשאל. חז"ל אומרים, דבר זה נשאל לחכמים, נשאל לחוכמה, נשאל לנבואה, נשאל לתורה, ונשאל לקדוש ברוך הוא. שימו לב לתשובה של כל אחד. שאלו את החוכמה, נפש חוטאת מה תהיה עליה? אדם עשה עבירות, מה איתו? אמרה החוכמה, נפש חוטאת, היא תמות. סגולה, מה זאת אומרת? חטא, כברו אותו. וואה, קטלני. תרדם משמע. באו לנבואה, נבואה, מה? מה עם נפש שחוטאת? חטאים תרדוף רעה, שיהיה לו צרות כל החיים שלו. וואה, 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 כבד. באו לתורה, אמרה, תראו, תלוי, מזיד, שוגג, יביא קורבן. אף אחד לא ענה את התשובה שענה הבורא יתברך. כי אצל אף אחד זה לא קיים. באו לבורא ושאלו אותו, נפש שחוטאת מה תהיה עליה, אמר להם, יעשה תשובה ויתכפר לו. היחידי שענה את התשובה הזאת, כי באמת אין את זה לאף אחד. תשובה זה לא דבר הגיוני. אתה צודק אח שלי שזה לא מסתדר לך בשכל. איך השם יסלח לי? אתה יודע מה אני עשיתי, אחי? אחי, אתה יודע מה עשיתי בחיים שלי? אתה לא מבין. מה עשית? עברת את מנשה? מה אתה משחק אותה? מה עשית? גם אם תרבה פשע עד לשמיים, בורא עולם מקבל אותך. נכון, בשכל שלך זה לא מתקבל, כי יש לך שכל כזה של בן אדם. אני לא הייתי סולח. מזל שהקדוש ברוך הוא לא כמוך. בורא עולם הוא רחום וחנון, ערך אפיים. אי אפשר לתאר את הרחמים ואת גודל החמלה ואת גודל הסליחה של מי שאמר והיה העולם. כי אתה סולחן לישראל. אומרים חז"ל, מה זה סולחן? סולח.
סולחן, זה סולח וחוזר וסולח וחוזר וסולח. זה כמו שאתה אומר, הגמרא אומרת שמה, שכי תראה חמור סונחה רובץ תחת מסעו וחזלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. יש מצוות פריקה ותעינה, החמור נפל. אתה חייב לצאת, לצאת החוצה מעצמך, לעזוב את העיסוקים שלך ולעזור לפרוק את החמור. צער בעלי חיים דאורייתא. אומרת הגמרא, כי תראה חמור סונחה רובץ, רבוץ ולא רבצן. מה זה רבוץ ולא רבצן? פעם אחת הוא רבץ, אבל האדם הזה הלך לכתחילה קנה חמור, חמור קולקל. שמים עליו מסע כל שתי מטר, הוא רובץ. מה, כל שתי מטר אני אבוא לעזור לך? תקנה חמור נורמלי, תגיד, אתה נורמלי, אתה, מה אתה קונה חמור רבצן? מה זה רבצן? כל הזמן רובץ. אם החמור הוא תקין, בפעם רבץ, פעם ב... יאללה. אבל אם החמור הזה הוא רבצן, אומרת הגמרא, אתה לא חייב לעזור לו, כי התורה אמרה רובץ, פעם אחת. רובץ, זה מה שנקרא, פעמים רובץ. רבצן? אז מה זה מרבצן? זה קבוע. מה זה סולחן? סולח וחוזר וסולח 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 וסולח. לא הפסקה. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. באת בבוקר היום, בוא נתחיל מהלילה. עם ישראל מתחילים מהלילה, בערב ובוקר. בא אתמול בלילה, הלכת לישון, שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו. חיפרת, נכון? וואלה, רק קמת מהמיטה, התפללת שחרית, שמנו, בגדנו. עוד פעם באת? מגיע מנחה, שמנו, בגדנו, גזלנו. אני ממש לא זה. אין רגע ללא פגע. זה האדם. אין רגע. יצא כיפור על עמוק. אני אומר, נעל עמוק זה מזכיר לי פעם, הרב לסרי סיפר שמרקאי אחד פתח חנות, היה מוכר שם גם נעליים וגם ספרים. אתם יודעים איך הוא קרא לחנות? נעל בוק. גם נעל וגם... עירוב פרשיות. נעל עמוק, עכשיו היית בכיפור. כיפור, רבותיי, כל היום. אתם יודעים מה זה? במשך הכיפור אמרנו 26 פעם ויעבור. 10 וידויים. תורף! 10 וידויים, אתם יודעים מה זה? זה מסה. טוב, מה עושים עכשיו? יצא תפילת ערבית, והוא רחום יכפר עוון. איזה עוון עכשיו, ריבונו של העולם. כל היום כיפרו לך, צעקת. איזה עוון? לא, יש כבר עוון. כבר הכנו משהו שיהיה... אתה יודע, כשאתה מסיים מסכת, אתה חייב להתחיל אותה מההתחלה. שלא יהיה... אז גם בכיפור, איך שיצא בכיפור, צריך לעשות איזו עבירה, בשביל שיהיה משהו לשנה הבאה, על מה נתוודא, השם ירחם בוידוי לבטלה. אז צריך להתחיל מחדש. אז מה החטא הראשון במוצאי כיפור? מישהו שאל את הרבי, הרב, מה והוא רחום? אמר לו, אני אגיד לך מה והוא רחום. אני אשאל אותך יותר מזה, אומר לו, בערב כיפור, בן אדם בא, כל הבטן שלו מצווה לאכול, אז הוא אכל ובקושי נושם. אתה שומע, הוא לא יכול לנשום, הכל מלא בטן שלו מלאה. ואיזו תפילה הוא מתפלל של יום כיפורים? תפילה של צום, של כיפור. מוצאי כיפור הוא אחרי צום של 24 שעות. הוא מתפלל ערבית של יום חול. מה הגיע? לא הבנתי. פה הוא כולו הבטן שלו מלאה, פלל תפילה של כיפור. פה הבטן שלו מסכן דווקא לגב, ואתה אומר לי, שמע, זה תפילה של חול, והוא רחום יכפר עוון. אמר לו, מה ההיגיון? אמר לו, רב, אני אגיד לך. אומר רב, על שם טובה שאדם חושב שם הוא נמצא. בליל כיפור, אחרי האוכל, על מה אתה חושב? על התענית, על התפילות, על יראת שמיים, על איך להתקרב לשם, על איך לעשות תשובה. אז איפה שאתה חושב שם אתה נמצא. במוצאי הכיפור, נכון שאתה בצום. פיזית אתה בצום, אבל איפה הראש שלך? על איזה קרואסון בתנור הכי חם. נס קפה, שתבח שעולה, עד שנה הבאה שקט. לא סליחות, לא כלום, עבר, נגמר. סליחות, סליחות, שיגעו אותי, זהו. עד שנה הבאה שקט. אז איפה המוח שלך מונח? אמר לו, זה העבירה הראשונה של מוצאי כיפור, שכל התפילה הראש לו באוכל. אז זהו, אנחנו נכפר עוון. איפה המוח מונח? אם בראש השנה, רבותיי, איפה הראש שלך מונח? ראש השנה... יש אנשים שאוכלים ראש כבש, אבל יש להם גם ראש של כבש. הראש שלו זה של כבש. איפה הראש שלך מונח? ראש השנה, איפה הראש מונח? אם הראש מונח בתוך הכבש, אז יש לך ראש כבש. וואלה, איזה ראש קניתי, איזה בשר ראש. חבל לך על הזמן. זה ראש השנה. וואלה, אחי, שנה טובה, אוכלים תפוח בדבש, והשם יעזור. זהו, זה ראש השנה, תפוח בדבש. לא אח שלי, סימן המילתא היא כן, יש כוח לסימן.
אבל הסימן זה לא העיקר. הרב, היום פגשתי את הרב סור, השם ישמור אותו, הוא סיפר לי, אומר לי, הרב, אנחנו שוכחים את העיקר. אומר שהרב שלמה זלמן אורבך בחלב השלום, אומר, אני יושב לפני כיפור, הוא סיפר, ואני מחכה שאנשים יבואו ישאלו אותי שאלות. אז באים שואלים שאלות, איזה שאלות שואלים? הרב, נעלי גומי כאלה זה מותר, נעלי גומי כאלה אסור, מה הדין חגורה מאור? אומר, כל השאלות שואלים אותי על נעליים, על גרביים, על הצום. אני מחכה שאנשים ישאלו אותי שאלות על בן אדם לחברו יום כיפור, אפילו אחד לא בא. אחד! מה התכלית של יום כיפור? עבירות שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר, רבותיי, זה הקטע הכי מפחיד, תדעו לכם. ברור העולם סולח. יש משהו שהוא לא יכול לעזור לך, אומר לך, נשמה, אני לא יכול לעזור לך. פגעת בחבר שלך, הסתבכת איתו, תסדר את העניינים, אני לא אוכל לעזור לך, לא כיפור ולא מאה כיפורים לא יעזור לך. אם הוא לא מאכל לך, אם לא החזרת את הגזלה. הלו, אנחנו אומרים, הוא מודה ועוזב ירוחם. אתם יודעים מה זה מודה ועוזב? הוא צריך גם להודות וגם לעזוב. מי שטובל, הלך להעמיק ואמרו לו, תשמע, מי שנגע בעכבר מת, עכבר חי, בעל חיים אף פעם לא מתאמה. שיהיה בעל חיים הכי תאמה בעולם. תיגע, בוא לא עושה. בעלי חיים לא מתאמים, אלא במותם. אז יש לנו שמונה שרצים שהתורה מונה אותם, את העכבר ואת החולד וכו', לא משנה, שמונה שרצים שמוזכרים מסכת שבת גם. אוקיי, אדם נגע בעכבר מת. בזמן שהיה טהרות, דיני טומאה וטהרה, הבן אדם צריך לטהר את עצמו. הוא צריך לטהר את עצמו. העכבר הוא טומאה, אדם הזה עכשיו נהיה ראשון לטומאה. הוא נהיה טמא. אסור לו לאכול קודשים, אסור לו כלום, הוא צריך לטבול במקווה, הוא צריך... אוקיי. הוא נגע בעכבר, הוא אומר, בוא'נה, אני לא יכול. זה נעים לי ביד, העכבר הזה. אני לא יכול בעדיו. אני נדלקתי עליו. שחק איתו. מכירים את האלה שיש להם מחזיק מפתחות כזה, פרווה, כל היום עושים ככה? זה תפס את העכבר, שחק איתו. עוד שמה, אני מוכן לטבול בתא אחד. אני לא עוזב אותו. אני טובל ביחד איתו. אדוני, העכבר יהיה טהור ואתה תשאר טמא, אבל. אי אפשר לטבול ביחד עם העכבר. למה כל עוד אתה אחוז בטומאה, מה יעזור טבילה? טובל ושרץ בידו. אתה רוצה להתאר? רחצו, יזעקו. תרחוץ את עצמך, תהיה נקי, זרוק. עכשיו תטבול. רבותיי, אנחנו הולכים וטובלים עכשיו ב-40 יום כמו 40 שיעה, 40 יום של חודש אלול ועשרת ימי תשובה, 40 יום תבילה בתוך ימים של גדולים ועצומים, ניקיון מוחלט. תזרוק את מה שיש לך ביד, יעזוב רשע דרכו וישאבן מחשבותיו, שחרר. עכשיו אתה יכול להיכנס פנימה. עכשיו אתה יכול להיכנס פנימה. תדעו לכם רבותיי שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה וממתין לכל יהודי ויהודייה, לכל אדם באשר הוא אדם. ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה. ברור העולם מתחנן למי לחזור בתשובה? לאלה שהעמיקו שרה ירדו לשאול תחתית, הפושעים הכי גדולים. זה הקדוש ברוך הוא הכי מצפה. הכי מצפה. להסתכל על אחרים ולנסות להסתכל ולבחון אחרים ולשפוט אחרים. זה התכלית שלנו. למה הוא ולמה הוא? מה אתה רוצה מהחיים שלו? אשרה ואשרי חלקו. אתה רואה יהודי מגיע לבית הכנסת אפילו לעשר דקות והלך, מה אתה חושב בלב שלך? חלק. כל הכבוד לו שהוא הגיע. איך יהודי כזה שמחלל שבת, מחלל ובכל זאת בא לבית הכנסת, אשריו, כמה בעולם שמח ברגעים הקטנים האלה שאותו בן עובד הגיע? ממהרים לשפוט. שמחה גדולה לקדוש ברוך הוא שאחד כזה הגיע, גם לדקה, כל שכן לשעה, כל שכן ליותר, בוחנים את האחרים. פעם מישהו בא אמר לרבא, רבא, תראה את היהודי הזה, תראה, בלי זקן. מה אמר לו הרבא? אמר לו הרבא, תראה, לא בשמיים כשהוא יגיע, יגידו לו, יהודי, איפה הזקן? כשאתה תעלה לשם, יגידו לך, זקן, איפה היהודי? מה אתה יהודי? אם אתה יהודי, אתה תסתכל על משהו טוב בו. מה חיפשת? זקן, אני רואה איפה היהודי. אני לא מוצא את היהודי שבך. איפה היהודי? מה אתה מחפש? מי שמחפש טוב ימצא אותו. רבותיי, לדעת להעריך כל דבר קטן שאתה עושה ושמישהו אחר עושה. זה היום תחילת מעשיך, רבותיי, תחילת הבריאה. כל מעשה קטן הוא ענק. כל מעשה קטן הוא ענק. זה לא נמדד לפי גודל המעשה שאתה רואה בעין שלך. העין שלך היא לא רואה.
אנחנו לא יודעים לאמוד דברים. בשמיים מודדים את הקושי של האיש הזה, ואת זה שהפריעו לו בכלל, אמרו לו, מה אתה הולך לבית כנסת? אתה לא יודע כמה דברים הוא עבר עד שהוא הגיע לך, אם היית רואה זה, היית מצדיע לו. מה אתה עושה? מה אנחנו מחפשים? לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל? אדם שלא רואה, אומר הבעל שם טוב, אבן ביעקב, לא רואה ביהודים חסרונות. לא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו, ותרועת מלך בו. זה אחד כזה רבותיי, תרועת מלך בו. זה ראש השנה, תרועת מלך. ורואה עולם מריע ואומר, תראה את היהודי הזה, התרועות האלה צריכים להיות בשבילו. הוא איש גדול. לראות רבותיי את הטוב. מי שרואה טוב אצל חברו, יראה טוב אצל הקדוש ברוך הוא. מי שהפוך, הפוך, כל הכופר בטובתו של חברו, איך פה בקדוש ברוך הוא, והפוך, מי שרואה טובתו של חברו, יראה טובתו של השם יתברך. זה ככה הולך. זה דברים שמחוברים אחד לשני. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. העיקר העיקרים ועבודת העבודות בימים הללו, רבותיי, זה לנסות, לנסות. כל אחד ייקח לעצמו את העבודה הזאת. במשך היום, כמה אתה יכול יותר לזכור את השם? יוד כבב, כשיבית השם נגדי תמיד. אמר אותו רבי, שאל פעם, הוא אמר, כתוב בתורה, ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? כי אם להירא את אדוני אלוהיך. הוא שאל, מה זה ואתה ישראל? המילה ואתה מיותרת פה לכאורה, ואתה. עם ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? או ישראל, מה השם? מה זה ואתה? מה זה אתה? עכשיו, אמר הרב ככה, תראו איזה יופי. זה חשיבה מטורפת. אמר, הרי לכל יהודי יש מבחנים בחיים. שעות מבחן, פתאום זה הרגיז אותו. פתאום זה חתך אותו בכביש, פתאום, לא משנה, כל מיני, אתם יודעים. אומר הרב, כשקורה לך כזה דבר, תשאל את עצמך, ואתה, עכשיו, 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 מה נראה לך שהשם היה מצפה ממך? מה השם קשה, מה מבקש? תחזיר לו, אל תחזיר לו, תפוצץ אותו, אל תפוצץ אותו. מה עושים? מה כל אחד יגיד? בטח השם רוצה ש... אז אם השם רוצה, למה אתה לא עושה? אני אגיד לך את האמת, מה, אני יכול לעשות כל מה שהוא רוצה? איזה מלכות השם זו? יש אנשים חושבים שצריך לקרוא לו משהו כדי שהוא יחזור בתשובה. זה צריך להיות בדידו אבא עובדה. אתם יודעים, היה פעם איזה מישהו, היה נהג מונית, אז הוא נוסע במונית, שמו איזה אנשים מטורפים, נוסע במונית, והוא העלה רב אחד לאוטו. אתם יודעים שתמיד רואים רב, צריכים לדבר איתו דברים שאתה רוצה כאילו למצוא חן בעיניו, אתה מספר לו כאילו כמה אתה כן מכיר את השם, וכן, ובוודאי אתה מאמין וכו'. אמרו, כבוד הרב! אני חייב לספר לך משהו. אמר לו, מה? אמר לו, אני הייתי בצבא. אמר לו, נו, היינו באוהל. חבר'ה, כמה אוהלים עם המפקד, אל תשאל מה קרה באמצע הלילה. אמר לו, מה קרה באמצע הלילה? אמר לו, הרב נחש, צפה, או לא יודע מה, יש נחשים הרבה יותר גרועים מצפה, שנמצאים בצפון, נחשים מסוכנים מאוד. והנחש בא אל אחד החיילים, ועל הרגל שלו, אין מצב שהוא לא מקיש אותו. וכולנו לא יודעים מה לעשות. עומדים מצבי הצד והוא צועק. עד שהמפקד אמר, שמו, אין ברירה. אני אומר, מקסימום תראו לו ברגל, אבל תראו בראש של הנחש. מישהו כיוון את הרובה אחד צעק, לא! מה לא? מה אתה? שנייה אחת, תעשה לי טובה. תן לי להגיד פרק אחד תהילים בכוונה, והשם יעזור, הנחש ירד. יאללה, כבוד הרב. בבסלין יאללה, יאללה. שיר למעלות, תשאי, רבית, הוא גומר את המזמור, הנחש ירד הלך. אומר לו, הרב, זה היה נס. אתה יודע מה הבן אדם הזה? הוא, חבר שלי, חזר בתשובה דוס, אין דברים כאלה. אתה מבין? יש אלוקים. אמר לו, הרב, מה איתך? אתה היית שם. אמר לו, הנחש לא עלה עליי. אתם מבינים? תמיד, כל אחד צריך נחש פרטי. חכה, סיים איתו, תעבור אליו. הוא גם צריך לחזור בתשובה. או תוצלו עוד לא היית. מה איתו? בדרך לעוד לקוח מרוצה. תגיד לי, מה אתם השתגעתם? ראית את זה שם, מה צריך לבוא אליך? מה אומר לרב? איזה פשטות? לא, הרב, מה זה קשור אליו? הוא היה עליו, לא היה עליי את החש. פשוקה לגמרי. לא צריך שהנחש יבוא אלינו, אמינו לי. לא צריך. צריך לסתכל מהצד ונראות את השם. ובעזרת השם, ודאי, רבותיי, אם כך נעשה, וואו, לנסות במשך היום, רבותיי, לזכור, אני זוכר את השם או לא זוכר את השם? אני זוכר שיש בורא עולם או לא זוכר שיש בורא עולם? לא להיות כמו ההוא שהתחתן, ואשתו אמרה לו, למה אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי? אמר לה, אמרתי לך שהתחתנו, אם יש שינוי אני אודיע לך. אל תגיד לך שחוץ מה, אני אמרתי לך שאני מאמין בך, אוהב אותך. אמרתי פעם, יש שינוי, אני אודיע... לא! ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת... תכניס את זה ללב שלך ותחיה את זה. זה צריך להיות בתוך הבטן שלך. בורא עולם יעזור ויזכה אותנו באמת, רבותיי, להתחזק ולמלא את עצמנו בתורה וביראת שמיים כמו שצריך, בעזרת השם יתברך, למלא את הימים האלה
בתוכן אמיתי, כשבאמת נגיע לראש השנה, עם מסרים אמיתיים, ניקח את החג הזה, לא כמו עוד חג שיושבים, אוכלים, ועיקר זה האוכל. אלא באמת לדעת, רבותיי, את העבודה שמונחת לפנינו, נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה, אמן ואמן.